תאחז בה, לא משנה איזה רעיון תאחז בו, אתה תמיד תחווה שחסר לך את הטוב שיש בהפך. נגיד, אתה תהיה רק במדיטציה, אתה תהיה בדיכאון שאין לך את ההפך של המדיטציה. אתה תהיה רק בעבודה, אתה תרגיש שחסר לך את החוויה של המדיטציה, אתה מבין? עכשיו, השאלה אני שואל, אז מה אני מציע? אז קודם כל אני מציע שתבין את הבעיה. עכשיו ראשון, דע את בעייתך. עכשיו יש שתי אפשרות, או להתייאש, להגיד, טוב, הנה, אין אפשרות. כי כל דבר, הוא לא אינסופי, אתה כל דבר יש לו גבול. אני בחוויה הזאת, אני פה, אז אני לא שם, אני לא יכול להיות גם פה וגם שם. אז זה ייאוש, איך אני יכול להיות גם לגם? אז אני מגלה לך שאפשר. קודם כל אומר לך, הבנתי את הבעיה, אני מסביר לך את הבעיה, מבין אותה, סגור שהבנו את הבעיה, עכשיו אני אומר לך שגם יש פתרון. עכשיו, מה זה הפתרון? הפתרון זה דבר שלישי, שהוא לא פה והוא לא שם, הוא נמצא בשום מקום, בסדר? כן. נמצא מחוץ למקום, מחוץ לכל. אבל כשאני אומר לך תחשוב על כלום, מה הכוונה תחשוב על כלום? אתה לא באמת אמור לחשוב על כלום. אתה אמור להיות גם וגם, אתה גם מדבר כאילו איתנו, בסדר? בעולם שלנו, אבל אתה גם בו זמנית מחובר לכלום, לשום דבר. מה זה נותן? זה נותן לך את החוויה של האחדות. מה הכוונה האחדות? שאתה גם וגם. אתה גם פה וגם בהפך, תמיד. תבין, אתה גם ממש רוצה להגיע הביתה בשלום, אבל אתה גם ממש לא אכפת לך. למה? מה הכוונה? כי אם אתה רק רוצה להגיע הביתה בשלום, אז אתה מסכן, כי יש לך פחד שאולי לא תגיע הביתה בשלום. למרות שאנשים זה נראה להם בנאלי, כאילו, מה לה, ברור. אתה מדבר על הזדהות, סליחה. אני מדבר על הזדהות ואי הזדהות בו זמנית. אם אתה אומר אני, ואתה חווה שזה אתה, אוקיי? אז אתה בבעיה, כי אתה פגיע. אם אתה אומר אני רוצה, ואתה באמת חווה שאתה רוצה את זה, אז אתה פגיע. כל דבר. אם אתה אומר זה האמת, אז אתה מפחד שלא ייקחו לך את זה. כל דבר, כל רעיון. אוקיי? עכשיו, בפועל בעולם שלנו, אתה כן אומר אני רוצה, אבל איך מאזנים את זה? עם ההפך שלו. עם השום דבר, עם הכלום, עם ה... תבין? עם העיר רצון. אם לא, לא עם העיר רצון. נגיד שלדוגמה שאתה גם רוצה ואתה גם לא רוצה את אותו דבר בו זמנית, אבל גם ממקום שזה לא משנה לך בכלל. אני אסביר לך משהו פשוט. יש פה עכשיו חדר. שוויון נפש? השתוות מוחלטת. כן, אבל בקיצון, בהכי אחרון. לא במטאפורה, כאילו בהכי אחרון, בדרגה הכי גבוהה. כמו שתחשוב, נגיד שלא היית קיים, מה היית מרגיש כלפי השולחן? אם אני לא הייתי קיים... כן, מה היית מרגיש כלפי השולחן? איך אני יכול להרגיש משהו אם אני לא קיים? מה אני שואל? מה היית מרגיש כלפי השולחן? אם הייתי קיים? אם לא היית קיים. אם אני לא הייתי קיים, לא הייתי מרגיש כלום. יפה, זה הכוונה השתוות, הבנת? שלא תרגיש כלום, ובו זמנית גם תרגיש. בשביל מה אמור לעשות לי? טוב, תמיד. כי אתה תמיד יש לך את הבלנס, תמיד אתה גם וגם. זאת אומרת, אני מבטל את הגליות של הטוב ורע? לא, יש לך טוב ורע, אין לך בעיה. עדיין יש לך, אם אתה רוצה ולא רוצה, עדיין יש לך טוב ורע. אבל זה לא בתוכך, זה רק בחוץ. אתה לא מדבר איתי אבל על אדישות ועל... לא, אני כן מדבר איתך. אני כן מדבר איתך. תתרכז. בתוכך, אל תעשה כלום, שלא יהיה לך מוטיבציה. אחי, מה שאתה רוצה, בסדר? תחשוב שם, אני אשאל לך שאלה. אם העולם היה מושלם, הייתה לך מוטיבציה? אם העולם היה מושלם, האם הייתה לי מוטיבציה? לא. למה לא? מה זה מוטיבציה? רצון לשפר, לעשות יותר טוב, אבל אם היה מושלם. נכון. לא היית עושה כלום. אם באמת היה מושלם, לא עושה כלום, לא צריך לעשות כלום, נכון? נכון. אז זה לא כל כך רע לא לעשות כלום. נכון? אתה יודע, להיות במצב שאתה לא עושה כלום. מצד שני, אבל המתכון להצלחה זה ליזום, לפעול, וזה אחרת. נכון, אני מסכים לך, נכון. המתכון להצלחה זה ליזום ולפעול ולעשות. המתכון זה שנייה. שנייה. אם הייתי יוזם ובא לפה, מניע את האוטו. נכון. אבל מה המטרה שלך? המטרה שלך זה לבוא לפה, או המטרה שלך שבסוף יהיה לך כל כך מושלם שלא תצטרך לבוא לפה? המטרה שלי זה קודם כל... לא, אתה מבין, לא, אתה מבין מה אני מתכוון. המטרה היא של היזמות והעשייה, יש לה מטרה. החמור עובד סתם. הוא עובד, מה אכפת לא עובד. אתה לא חמור, אתה בן אדם. כן. אתה אמור לפחות להיות בן אדם, אתה לא עובד סתם. אני בן אדם, אני מודה לך. בסדר, עכשיו. אתה עובד ומתאמץ כדי שבסוף תיצור מציאות כל כך טובה שלא תצטרך להתאמץ יותר. או שזה לא מתאים לך. פחות. זה אותו דבר.
אם נגיד עכשיו תתאמץ, נגיד כך, נגיד עכשיו אני ארשום לך על מה אתה מתאמץ, בסדר? ואתה תרשום את כל הדברים שאתה מתאמץ, ואתה תהיה שם, אתה תרצה עדיין להתאמץ פחות, עדיין להתאמץ פחות, עדיין להתאמץ פחות. אז אם אפשר, אם אפשר להתאמץ, זה יותר טוב שהכל יהיה לי בלי להתאמץ, נכון? כן, אבל בכל זאת... אתה לא מאמין שזה אפשרי. אתה לא מאמין שזה אפשרי. אבל כמו שאמרת בתחילת דבריי, אפשרי, אפשרי. יש חוק בחיים שצריך לפעול וליזום כדי להגיע למה. לאיפה להגיע? למטרה שלי. מה המטרה שלך? המטרה שלי... מה אני אשאל אותך שאלה? מהו אותו דבר שאם ניתן לך אותו אתה תפסיק לחפש? סליחה. מה זה אותו דבר שאם ניתן לך אותו אתה תפסיק לחפש? או שאין דבר כזה? אני לא מעוניין שיהיה דבר כזה. אז למה? ברגע שאני, כמו שאתה אמרת לפני לא, זה לא אכפת לי למה. כן, כי אם יהיה עולם שהוא מלא רק טוב, אז לא יהיה לי שום מוטיבציה. אז למה אתה רוצה שלא יהיה טוב? כדי שיהיה לך מוטיבציה. למה אתה רוצה שיהיה לך מוטיבציה? אני לא צריך שיהיה לו. מה אתה באמת רוצה? מה אתה באמת רוצה? אם היית אלוהים, מה אתה רוצה לעשות? אם עכשיו אתה אלוהים, נותנים לך כל האפשרות, מה אתה עושה? אני רוצה בעיקר לממש את האלוקות שלי. נגיד שמימשת, מה אחריך? מימשנו, הפסקת, אתה נח? קודם כל, אי אפשר לממש את האלוקות שלי, האלוקות היא אין סוף. לא, כי אתה ישות מוגבלת בכוח, לכן אתה לא יכול לממש כי זה אין סוף. אבל אם היה לך כוח אין סופי, אתה יכול לממש אין סוף. בבת אחת, בפחות מרגע, נכון? בוא נתחיל בכיתה... לא, אנחנו כבר מתקדמים קדימה. מה שאתה באמת מחפש זה להגיע למקום להדליג אפור מרחוק או לקלוט אותכם. אולי אתה יכול ואתה לא יודע איך. אולי אתה יכול ואתה לא יודע שאתה יכול. אז אוקיי, שזה באתי לשמוע אותך. אולי תגיד לי כמה תגיד. אז רגע, שנייה. אז אתה לא יודע. אתה יכול אפילו להדליק את הגפרור רק אם תרצה אפילו שידלק וידלק. לי אין ספק שאתה בן אדם מואר, אבל אתה לא מגלה לנו את ה... אני מסביר לך. בכלל, אני חושב שאתה עובד עלינו הרבה, רק תדע לך. רק תדע לך. אתה עובד עלינו. זה לא רק אני, זה גם... ואתה, איך רבי נחמן מברסלב אומר... נוקן ונותר, נכון, נכון. הוא מכניס לנו הרבה. תקשיב, תקשיב, גם אלוהים הוא, גם אלוהים עובד עליך. תבין, הוא גם יכול לעשות שככה תבין אותו, והוא לא נותן לך. אני מסכים איתך. תבין, אז התלונות לא עליי. תבין, תגיש בגץ. אל תדאג. אני פועל לפי החוקיות. אוקיי, יש חוקיות, אני פועל לפיה. עכשיו עוד פעם. תלמד לנו כמה חוקים. מה? תלמד אותנו כמה חוקים. אז אני מסביר לך, שנייה, רגע, בוא נתחיל עוד פעם. אתה מחפש, מה אתה מחפש? אתה מחפש להפסיק לחפש. אתה מחפש להפסיק לחפש. אתה רוצה להגיע למצב שבו תמיד יהיה לך טוב בלי להתאמץ. אם תמיד יהיה לך טוב, אם כל מה שתרצה תמיד יהיה, וכל מה שתמיד יהיה תמיד תרצה, ותהיה, אם תהיה אלוהים, זה מתאים לך? נגיד, שאלוהים, אלוהים יכול להיות. מתאים לי לבטא את האלוקות שלי. אני לא מציע לך להיות אלוהים. אני רוצה להיות צינור של אלוהים. למה? כי ככה... לא, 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 תקשיב, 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 אין כי ככה ואין אקסיומה שאני תופס, אתה רואה? אקסיומה שאתה תופס, לא, לא. אני מציע לך להיות אלוהים. הראשון בשרשרת המזון, הוא מחליט, עושה מה שהוא רוצה, קורה. אני מדבר איתך ברצינות, אני מדבר איתך ברצינות, אני לא צוחק איתך. אתה רואה? אתה רואה? רגע, קודם הוא אמר שאני מסתיר, קודם אמרת שאני מסתיר, סמי חיים, אני מציע לך, בוא תהפוך אותך להיות אלוהים. לא, עזוב, אני לא רוצה. לא שאני לא רוצה, אני... טוב, טוב, בוא נתקדם. לא חושב שאני אלוהים, אני חושב שאני אמן. אני יכול לתת לך, אבל אני יכול לתת לך להיות אלוהים המקורי, האמיתי הראשון. אתה רוצה? אני לא רוצה להתנסה, אלא לקדוש ברוך הוא. אתה תהיה הוא, אתה תשמיד אותו. אני יכול להיות אליעד כהן. כן, לא תעשה לי טובה. זה כל הקונספט. רגע, אתה אומר, הוא שכן, אני שואל אם אתה, שים לב, הוא לא אמר שהוא לא רוצה. אתה יכול? אתה אומר לא, אבל אני לא. אתה כן, אני לא. שים לב, הוא לא אמר אני לא רוצה, הוא פשוט משקר. הוא אמר אני לא יכול. האמת, אני מפחד, אני לא יודע. אני יכול או לא יכול, אני לא יודע. אני אומר לך שאתה יכול ואני יכול לגלות לך איך. אתה רוצה לדעת איך? האלוקות זה אנרגיה אדירה, זה אני חשמלאי. אתה רוצה להכניס לי את היד לתוך 200 אלף וולט? מה אני צריך? זה לא יהיה רק.
תן לי, אני לעבוד עם 230 פונט זה יותר מדי. אני שואל אותך, מה אתה רוצה? מה אני רוצה? כן, בוא נתקדם, מה אתה רוצה? אני רוצה להחכים, זה מה שאני... מה אתה רוצה? להחכים. להחכים? לא להיות טיפש. מה זה ייתן לך שתחכים? אני אדע להימנע מלהיכנס לשגיאות. אז אתה רוצה להחכים? בוא נעצור פה שנייה. זה עלה לי המון. תעצור. אתה רוצה להחכים? כן. קח טיפ, אוקיי? אתה אמרת אני רוצה להחכים. ושאלת אותך למה אתה רוצה להחכים? אמרת לי כי אני רוצה להימנע משגיאות, נכון? אז אל תגיד אני רוצה להחכים, תגיד אני רוצה להימנע משגיאות. מה הבנת? מסכים לך. אז מה הבנת? תשביר. שצריך להסתכל על המטרה האמיתית. עכשיו אני אשאל לך עוד פעם, מה אתה רוצה? מה אני רוצה? אל תגיד לי להחכים, תגיד לי אני רוצה להימנע משגיאות. יפה. למה אתה רוצה להימנע משגיאות? כי שגיאות הן... לא, מה זה ייתן לך? עבורי עונש. אז מה? ואתה רוצה להימנע מעונש? כן. מה אתה רוצה שיהיה? מה אתה מצפה? אני רוצה שיהיה לי נעים, טוב. יפה, עכשיו נשאר עוד פעם, אז עכשיו נעשה עוד פעם, מה אתה רוצה שיהיה? אתה רוצה להחכים? אתה רוצה להימנע משגיאות? או שאתה רוצה שיהיה לך נעים וטוב? מה אתה רוצה? נעים וטוב. אתה רואה? שאנחנו מתקדמים? אז אתה כבר מחכים, כי אתה יודע מה אתה רוצה. קודם להגיד אני רוצה להחכים, אבל אני רוצה שיהיה לי נעים וטוב. כן, אבל יש דרך לנעים וטוב. אם אני ישב לדרך לבוא, לא, מה אכפת לך? מה אכפת לך? זה עליי אחריות. אתה תגיד מה אתה רוצה, שאלו אותך מה אתה רוצה, זה כמו אתה בא לחנות, אתה אומר לבוחר, אני רוצה שתביא לי מהמדף ההוא את זה ואת זה. מה זה לך? תגיד לו אני רוצה מה, והוא הביא לך, מה אכפת לך מאיפה הוא הביא לך את זה? יש דרך קיצור לכל. תראה, אני רוצה להיות בן אדם יותר אנרגטי. למה? מה זה ייתן לך? שטח בסיפור. יותר אפשרות לבטא את עצמי. אז אתה רוצה לבטא את עצמך. אוקיי, אתה סגור על זה שאתה רוצה לבטא את עצמך? בוא נתמקד בזה. יותר כושר של ביטוי, כן. אתה רוצה לבטא את עצמך? עכשיו תתרכז טוב. אתה שמעת פעם על אלוהים? בוודאי. תתרכז. טוב מאוד, אז אני אספר לך עוד משהו עליו. במקרה... אל תגיד לי שהוא שטן, אני... תקשיב, שנייה! אתה לא ראית לא את השטן ולא את אלוהים, עזוב. מאיפה אתה יודע? מאיפה אתה יודע? כן, אתה חי וקיים. אז מה? אם היית רואה את השטן, אז לא היית פה. למה לא? אם לא היית פה... מה, איך אתה יודע? איך אתה יודע? משה ראה או לא ראה? איך אתה יודע? משה ראה והקדוש... לא, מה זה משנה עכשיו? לא, הנה, התחלנו... אי אפשר להתחבר לקדוש ברוך הוא שמדובר... איך אתה יודע? באנרגיה אדירה, תבין... כל מה שאתה אומר זה מדהים, רק איך אתה יודע את זה? תספר לנו איך אתה הגעת להבנה של אפשר. אני יודע את זה. אתה בטוח בזה? לא. אז אל תגיד דברים שאתה לא בטוח בהם, הנה, שלב א'. לא, מה אתה עושה? זה רק מתוך לימוד. אבל מי אמר שזה נכון, אבל מי אמר שזה נכון? אבל מי אמר שזה נכון? זה חסר משמעות. אתה בטוח שאני לא יודע, כי קראת בספר שזה לא יכול להיות. אז מה אם זה כתוב? עכשיו אני אספר לך סיפור. אתה אמרת שאתה רוצה לבטא את עצמך. אז בוא תחכים, בוא נצרף את הכל ביחד. אתה יכול להיות אלוהים. כל מה שהוא יכול, גם אתה יכול. לבטא את עצמך, פירושו להפוך להיות אלוהים. זה נקרא לבטא את עצמך. הבנת? מה זה נקרא לבטא את עצמך? אתה עשוי מאלוהים. אלוהים, הנה אלוהים. בסדר? כן. לא ראית את אלוהים אף פעם? הנה. דווקא משולחן מסיבית, אתה אומר שזה אלוהים. הנה אלוהים. ואלה, היית אומר לי שזה סנדוויץ'. לא, אבל תקשיב, למרות שזה לא כל כך נכון, כי בחוויה שלך אתה לא חווה את אלוהים, אתה חווה את השולחן. אתה לא חווה את אלוהים, אתה חווה שולחן. כשאתה אומר אני, אתה לא מתכוון אלוהים, אתה מתכוון אתה, כאילו, צמצום, אוקיי? עכשיו אני מסביר לך משהו. יש אלוהים ויש שטן. אתה רואה 24 שעות ביממה את השטן, ומדי פעם אתה רואה את אלוהים. אצלי זה קצת הפוך. עכשיו, מה הכוונה? החוויה שלך, של אני לא יכול, זה לא אפשרי, לא ייתכן, זה נקרא לראות את השטן. בסדר? זה נקרא לראות את השטן. מה זה נקרא שטן ומה זה נקרא אלוהים? אלוהים הכוונה הראשון, האינסופי הכי גדול, וכל מה שאחריו זה בעצם נקרא שטן, כאילו זה לא הוא, כל מה שלא אלוהים זה שטן בעיניי, אוקיי? מבחינתי שאתה חי בעולם שבו אתה מוגבל, שיש לך מערכות חוקים, שיש לך אקסיומות, שאתה צריך להגיע לאיפשהו, כל המגבלות האלה זה נקרא שאתה 24 שעות ביום חי במחיצת השטן. בחוויה אתה חווה צמצומים, הגבלות, אוקיי? זה נקרא חוויית שטן, לא חוויית אלוהים. אני, שאני אומר, אני יכול להפוך אותך לאלוהים, הכוונה אני יכול להביא אותך לחוויה של האין גבול,
שלאין, שאין, אין חוקים, אין גבול, אין זמן, אין מקום, מה שאתה רוצה. מצוין, הייתי שמח שתרחיב. עכשיו, רגע, רגע, אבל אני רוצה להסביר לך משהו, תקשיב עכשיו עוד דבר. אתה גם השטן וגם אלוהים, בו זמנית. אני מדבר ברצינות, לא צוחק איתך. אני לא, לא, אני גם לא באתי לצחוק. אז אני אסביר לך, לא, אני רוצה להסביר לך, מה הכוונה? כשאתה אומר אני, זה השטן. כשאתה אומר אני, ואתה חווה את אלוהים, אז זה אלוהים. אוקיי? זה כאילו, יש אלוהים שזה הראשון, ועליו מולבשים כל מיני לבושים, שולחן, טלוויזיה, בני אדם, ואתה אחד מהלבושים. עכשיו, כל אחד ואחד מהלבושים הוא בעצם שטן, הוא בעצם גבול, הוא צמצום של האלוהים, הוא מסתיר את האלוהות, הוא מסתיר את האינסוף, אוקיי? עכשיו, מה מסתיר? מה השטן שבי שמסתיר את האלוהות? מה המסך שמסתיר ממני, אתה מבין את השאלה שלי? כן, כן, מה, איפה מקור כוחו, מה השורש שלו, איפה הפאוור? כן, אני רוצה לסלק אותו. האם זה אפשרי? כן, אני מסביר לך איך, תקשיב. קודם כל תבין, אפשר לדבר עליו בהרבה צורות מה הכוח שלו. אמונה, שאתה מאמין לדברים, זה הכוח של השטן. אם לא תאמין לשום דבר בעולם, השטן לא ישלוט בך יותר. בוא נתרכז על נושא של אמונה לדוגמה. אמונה, אם אתה קורא בספר שאלוהים אמר למשה לא ירני אדם וחי ואתה מאמין לזה, אתה גורם לשטן להחזיק לך את הנשמה ולהישאר פה בעולם הזה, לדוגמה. וכל דבר, לאו דווקא זה, כל דבר, כל אמונה שאתה מאמין לדבר בלי שאתה בטוח בו באופן מוחלט, אתה בעצם עובד את השטן. למה? כי אלוהים הוא האמת. כאשר אתה מאמין, אתה לא עובד את האמת, כי באמת לא מאמינים, באמת יודעים, מבינים. אלוהים לא רוצה שתאמין בו, הוא רוצה שתבין אותו. הוא אמיתי, הוא לא צריך, הוא לא זקוק שתאמין לו. אתה יכול לראות אותו, מה אתה צריך להאמין לו? כשזה שקר, אתה צריך להאמין לו. שקר, אתה לא יכול לדעת שקר, אתה יכול להאמין לשקר, נכון? נגיד שהשטן עכשיו נתן את התורה למשה, אז הוא לא יכול להגיד לו בוא תראה אותי, כי הוא לא אלוהים. אז הוא אומר, לא, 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 תאמין לי, תאמין לי, אתה לא יכול לראות אותי, תאמין לי. כל הקונספט זה קונספט שאתה לא יכול לראות, תאמין, זה קונספט של שקר. יש קונספט אחר של תבין, תדע, תתבונן, אל תהיה פטי. אל תשקר, אל תגיד אי אפשר כשאתה לא בטוח בזה, לדוגמה. עכשיו, המהות של השטן זה בעצם חוויית הנפרדות, חוויית החיסרון, שחסר לך משהו. מה זה שטן? שטן זה מי שעושה רע. מה השורש של הרע? שחסר לך משהו. חסר לי, אני מרגיש שחסר לי משהו. עכשיו, ממה נובעת תחושת החסר? ממה היא נובעת? במה היא תלויה? בהפרדה שבין היש לבין האין. אתה במוח שלך אומר, יש שולחן, אין פיל. בסדר? אתה אומר, יש אני פה, אין אני שם. נכון? נכון. יש, אין. יש יד, אין רגל. יש רגל, אין יד. אוקיי? אתה מבדיל. יש לך הבדלות. אז אם אתה בתוך יש ואין, אז תמיד חסר לך משהו, חסר לך משהו אחר. תבין? עכשיו, המנגנון הזה של היש והאין שהם שניים, הוא השליטה של השטן. הוא השליטה הראשונה של הנפרדות, של ההפרדה. יש תורה, אין תורה. יש אלוהים, אין אלוהים. יש אני, אין אני. אני חשמלאי ואני לא פרופסור. אני עושה אתה עושה הפרדה בין טעויות לבין הצלחות, בין מוטיבציה לבין חוסר מוטיבציה. אתה כל הזמן חי בהפרדות. אז אם אין לך מוטיבציה, אתה רוצה מוטיבציה. אם יש לך יותר מדי מוטיבציה, אתה רוצה להירגע שיהיה לך פחות מוטיבציה. כי אם אתה כל המתאים במוטיבציה, תגיד אזור, אני רוצה קצת פחות. תבין לי תהיה פחות, לא, אני רוצה יותר. אתה תמיד אתה מסתבך, כי אתה בהפרדה, אתה מפריד בין הדברים. עכשיו, ממה זה נובע? אתה מתוכנת בראש שלך לחוות יש ואין שני דברים שונים. ככה זה התכנות הבסיסי ביותר. יש אני, אין אני. אתה כאלוהים, כאלוהים הראשון, תכנתת שאתה תהיה משוגע ושתהיה בתוך הנפרדות וכו' וכו'. למה? בגלל החטא האדם הראשון? לא קשור. מה זה קשור? אתה כאלוהים. לא קשור, עזוב אותך מהאדם הראשון. אתה אלוהים בכבודו ובעצמו שמחליט להיות פה בתוך גוף גשמי ולשאול שאלות מטופשות. כרגע מחליט את זה. לא פעם אדם הראשון. אתה יכול ישר לשאול שאלות חכמות. אתה צריך לשאול שאלות... אתה לא מבין אותי, אבל אתה... כדי לקבל שבועות חכמות, ואז להיות חכם. אם היית אלוהים באמת חכם, מראש לא היית עושה שאלות חכמות. כי אז אתה היית עונה לי שאלות מטופשות. לא משנה, לא משנה. בוא נתקדם בסיפור.
אתה שאלת מי אחראי לזה שיהיה לך חוויה של יש ואין, אתה כאלוהים אחראי לכך שתגיד זה אני וזה לא אני. כאילו, האלוהים יצר את השטן, תבין? כאילו, אלוהים, שזה האחדות, היא עושה שיהיה נפרדות, והיא עושה שתגיד יש ואין. אז למה מתחילה לא עושה אחדות? אה? למה שיעשה אחדות? רצה לעשות רע. לא בשביל כוח בחירה? למה צריך בחירה? מלכתחילה. אלוהים רצה לעשות רע, אמר איך נעשה רע, היה לו רק טוב, אמר איך נעשה רע, אמר בוא נעשה נפרדות, נגיד זה יש וזה, ואז תמיד יהיה רע. הוא עושה רע לעצמו, מה הוא צריך לעשות בזה? זה שאלה אחרת, מה רע בזה? רגע, אלוהים... אבל הוא נשאר שם, אתה נשאר. אתה מדבר על העונש של האדם הראשון? לא קשור לאדם הראשון, שכך, תקשיב. הרי האדם הראשון היה בגן עדן והיה לו הכל... אני מדבר על העונש, אני מדבר על העונש של אוצלי גוצלי. אתה מכיר אוצלי גוצלי? אני שואל שאלה, אתה מכיר אותו? זה, אני מחזיר אותך לנקודת ההתחלה. ברור שאנחנו חוזרים לשם. המוסכמה החברתית, האקסיומה. אבל זה סיפור. אנחנו לא יכולים לנהל שיחה אם אין לנו אקסיומה. האם אתה מאמין שסיפור גן עדן, לכל הפחות, סיפור גן עדן, ברור שלא. האם הוא אמת או הוא שקר? ברור שלא. ברור שלא. ולו רק משום שאמרת מאמין. תסביר, מה שאמרת מאמין. זה כל מה שאמרת מאמין. אחד שמפריד בינך ובין אלוהים, לפי מה שאליעד אומר, זה האמונה. זה סתם מבקש ממני להאמין עוד. מה שבתורה בעצם אומרים שהאמונה, זה מה שקרב אותך לאלוהים, זה הדבר שהכי מרחיק אותך מאלוהים. נכון? אני מבצע אותך מאמין. בכל החיים אומרים לך להאמין, לא רק בתורה. זאת אומרת, לאלף שלך, תאמין לי שאתה. תורה זה הדבר החזק שאנחנו... זה כאילו בשם אלוהים אומרים לך להאמין. אתה אומר, בתורה, ומצטט כבר כמה דברים, זה כמו שאתה אדם חילוני בכלל, ואתה לא... לא, לא, זה לא משנה, עזוב, זה לא משנה. אבל אתה גם משתמש ב... נכנס בדיוק. נכנס כמוני. אה, זה לא... אליעד אומר שכולנו נגועים ב... נכון, נכון, בדק. אני חושב שאני אולי בלי כיפה, אבל... כולם דתיים בצורה כזאת. לא, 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 בנשמה, לא נכון, גם אם היית גדל בהודו היית דתי בה, כי החשיבה שמחר יהיה יותר טוב נגיד, היא ביטוי של החשיבה של הגן עדן הדתי. הדפוס הדתי הוא רק צורה, כן, לא, אבל כולם נגועים בזה. זה לא קשור בגלל שגדלת בבית ספר. הוא מבטא את זה בצורת טקסטים דתיים, אבל החשיבה האנושית היא דתית. אתה חושב שצריך, המושג של קדושת החיים הוא מושג דתי, כי אם באמת אין אלוהים, אז אין קדושת חיים, לדוגמה. אם אין אלוהים נגיד בכלל ואין טוב ורע, אז אם אין אלוהים ואין מתכנן ואין סיבה, אז אין טוב ורע, אז אין קדושת החיים. אז למה להתאמץ כל כך הרבה, תבין? אפילו הערך של קדושת החיים הוא ערך דתי. אז כולם דתיים, זה לא קשור לזה שהוא גדל במקום דתי. כן. כולם חיים עליהם. עכשיו, בכל מקרה, בוא נתקדם בסיפור, הנושא הוא פשוט, בוא נלך לפתרון. הבעיה היא שאתה מבדיל בין יש לאין, בגלל שאתה מבדיל בין יש לאין, אתה תמיד בחוויה שחסר לך משהו, זה לא מורכב כל כך. אתה אומר זה יש, זה אין, אוטומטית אתה אומר זה יש לי, זה אין לי, בסדר? כי תמיד יש משהו שאין לך, יש לך זה, אז אין לך את ההפך שלו. איך שלא אתה תהיה, מה, תמיד יהיה חסר לך הפוך. הדרך היחידה לצאת מאחר, אתה אומר, איך אני יכול לחוות שזה אחד? אני אומר לך על ידי שתפסיק להאמין, על ידי שתשאל שאלות, על ידי שתפסיק לשקר לעצמך, שלא תגיד דברים שאתה בטוח בהם, שאתה לא בטוח בהם, תזכך את עצמך, אז אתה פתאום